רגע, שנייה, תן לי רגע לדבר בלי לקטוע אותי. זאת עוד נקודה באסטרטגיה שיכולה להיות פה לאופוזיציה מבחינת נקודות החולשה של הממשלה והקואליציה הזאת. הם צריכים מהיום הראשון להגדיר אותם, בדיוק כמו שעשו הקודמים, כממשלה רעה, כקואליציה שצריך להעביר אותה מהעולם, בגלל שינוי סדר העדיפויות התקציבי, הערכי, המשפטי והמדיני. וזה, אלה המסרים שהם כל הזמן צריכים האופוזיציה. האופוזיציה, האופוזיציה הבאה. לא האופוזיציה שבתוך הרכבת הממשלה. לא, לא, האופוזיציה שמורכבת. כן, זה הזמן. האופוזיציה צריכה, זה, דרך אגב, עוד אחת מנקודות החולשה לבוא ולהגיד, גם לחברי כנסת. בינתיים ראש הממשלה יוצא, חוזר לטקסטים הישנים, של לוקחים אלה שלא עובדים לטובת העובדים, וכל הדברים האלה, אני לא רואה שהם הולכים בכיוונים של... למה שהוא לא ילך בכיוון הזה? כי זאת הסתה נגד החרדים. מדובר בשקרים, מדובר בקשקושים. אין פה שינוי סדר עדיפויות כלכלי? קודם כל יש שינוי סדר עדיפויות, הצבענו על זה לפני 3 שבועות. מי זה הצבענו? 64 מנדטים. בדיוק, ולכן האופוזיציה, אם היא רוצה להיות אופוזיציה, היא לא צריכה מה שנקרא ללכת כמו כבשים לשחיטה. כן, אבל לא חייבים לפלג. היא צריכה לא לפלג, ממש לא לפלג. אין שום סיבה. אם אברך מרוויח 750 שקלים וחייל מינימום 1,325, אז שהאברך ילך לעבוד. אז זה שקר. אז שהאברך ילך לעבוד. אנחנו הצבענו גם כדי שיהיו כאן לומדי תורה. יש לי חדשות בשבילך. אנחנו רוצים לממן את זה. נכון. זה הכל. תתרגל. ויש אנשים שלא רוצים. תתרגל. באופוזיציה. תגיד את זה באופוזיציה. תזק את זה באולפנים. יש פה אנשים שמחזיקים את המדינה מבחינה ביטחונית, והם מחזיקים אותה הרבה יותר מלומדי התורה. גם לומדי התורה מחזיקים את המדינה. הרבה יותר. אם במדינה יהיו רק לומדי תורה, לא תהיה מדינה. אבל די להסיט. רגע, למה להסיט? די לפלג. סליחה, למה להסיט? למה יש צד אחד שצריך רק לתת וצד אחד רק לקחת? הם לא רק לוקחים. ועוד איך לוקחים. ושקר מוחלט. ועוד איך לוקחים. חיים. לא רק שלוקחים. די, די עם זה. לא רק שלוקחים, אלא שגם מנצלים את אלה שנותנים. חיים. עוד בעד שאברכים ילכו לעבוד. מי שאוסר עליהם לעבוד, זה אנחנו. מי זה אנחנו? אנחנו זה החוק. אברך, מכריחים אותו. או ללכת חרדי, צעיר, בא ללשכת גיוס, אומרים לו, או שתלך לישיבה ואסור לך לעבוד, או שתלך לצבא, ואז גם האבא לי מביניהם, הוא חרדי ללכת לישיבה. אין מסלול, אין מסלול בלי ישיבות? השר לשעבר צחי הנגבי, תודה שאתה מצטרף אלינו. באמת? אתה מכיר את הליכוד היטב. איך אתה רואה את ה... רק ככה מפרקים מדינה. נא לעצור. שאנחנו באים ונותנים פטור מלא לערבים, ואומרים, אנחנו את החרדים, או שהם ילכו לישיבה, או שהם ילכו לצבא. תן להם ללכת לעבוד, תעזוב אותם. ככה מפרקים. ככה אנחנו מפרקים. כי הקבוצה של האנשים, שהנטל עליהם הולכת ונהיית קטנה יותר. אבל אני מסכים, אז הנטל החדשים האלה... אבל אין מי שישנה את החוק. די, חיים. אין מי שישנה את החוק. אתה יודע למה? כי יש עכשיו קואליציה, שמה שמעניין אותה זה להגדיל את הפער. לא, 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 לא. לא, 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 זהו, זהו. זהו, יש גבול לכל תעלול. מעניין, טעון. שנייה נמשיך. צחי הנגבי מחכה. מבקשים די רגע, אז די. השר לשעבר.